בוקר טוב. אז אנחנו בחודשי הקיץ, ובחודשי הקיץ כולם נוסעים לחול, לחופשים, לא נמצאים בעסק, לא נמצאים בעבודה. גם זה קורה, אין מה לעשות. אבל גם אם אתם רוצים לצאת לחופש, רוצים לצאת לטיול בחול או בארץ, יש דרך לעשות את זה ולעשות את זה בצורה חכמה. פשוט מאוד, תשימו לכם יעדים. אתם רוצים לזכות בחופש הזה? אז בואו תגידו לעצמכם, אם אני רוצה לצאת לחופש בחודש הבא, לשבוע, כמה כסף אני צריך לסגור החודש כדי שאני אזכה בחופש הזה? קחו את היעד הזה החודשי שאתם מציבים לעצמכם, תחלקו אותו לשבועות, ואז תגידו, אוקיי, כמה אני צריך לסגור באותו שבוע? אפילו תחלקו לימים. ואז תעשו עם עצמכם משחק. המשחק אומר, אני רוצה לזכות בחופש שלי. רוצים לזכות בחופש שלכם? תעמדו ביעדים, תעשו מחירים, סכומים יפים של הכנסות, ואז תצאו לחופש שלכם בהכי כיף שאפשר. אז שיהיה לכם אחלה בוקר. אני אדווה פוקס, מנכ"ל סניף צפון מקבוצת סקסס. יאללה ביי.